במבטא כבד אהבה אותי סבתא שלי ודיברה אליי דיבורים תימניים שאף פעם לא הבנתי. ובתור ילדה אני זוכרת. حين كنت طفلة كيف كنت أخاف البقاء معها وحدي خشية أن لا أفهم تلك اللغة التي في فمها والتي ظلت تعزف لي مبتسمة بينما لا أفقى أنني ما قلته لشيئا كانت ألحانها بعيدة بعيدة حتى عندها كانت تحدثني عن قرب أتذكر קנתה לי פרילי אננס, ואחרי שניקבתי באגודה לטטיפת האלומיניום הדקה ושתיתי הכל, רציתי לומר תודה, אבל לא ידעתי באיזה שפה צריך. ויצאתי לגינה הגדולה, כתבתי פרח, והגשתי לה אותו מבוישת. אני זוכרת. כמין אל חיירה וקפת חג'יזן בייננה, חיירת אדם אל וואחד, ולוגתייני חרסווייני, قامت بغسل علبة اللبن بالسكون ملاتها بالماء ووادعت فيها الزهرة التي قدمتها لها. أفهم لو أفنتي ملا مما شامرا سفتة שלי, אבל את הידיים שלה הבנתי, את הבשר שלה הבנתי, למרות שאפם לא הבינה באמת את המילים שאמרתי, ורק אהבה את הגוף הקטן שלי, של הבת, של הבת שלה. ולפעמים הלב מבקש לעצמו דברים מוזרים, כמו ללמוד תימנית. וזיירת קבריה ואילסאק שפתייני על תורבתי קבריה וסורח פי דאחיל הזי התורבה כל מה ארדת תלכה את טיפלה קאולהו ולאסס הוא תחדיריה מן תלכה זהרה אלתי קדמתוה לה זהרה מליאת בנמל. תודה.